טוב רבותיי, אתם הולכים לשמוע פלא פלאות. להבין שהלוחמים הקדושים שלנו שנלחמים בעזה, הם ממש בפועל נלחמים על בניין המקדש בצורה מדהימה. אנחנו קראנו בהפטרה, שבת פרשת תרומה, על שלמה המלך שבנה את המקדש, והבית אשר בנה המלך שלמה לאדוני 60 אמה. כשתיפול עזה תבוא הגאולה ויבנה בית המקדש. מסביר. כי זה לעומת זה עשה אלוהים. כשזה ייפול, זה יקום. עזה מלשון עזות פנים. והיא כנגד מלכות דקליפה, השטן והטומאה. זה לא סתם, הרשע הזה זה רשע שבא מהמון טומאה. הקליפה הכי נמוכה. ועכשיו החיים הקדושים שלנו מרסקים את הטומאה הזאת. צריך להבין. אז קודם כל צריך להבין שאנחנו נמצאים ברגעים היסטוריים, רגעים גדולים. להבין שהחיילים שלנו, המנהיגים, גם שלא תמיד זה נראה משהו כמו שאנחנו רוצים, ואנו רוצים אחרת, צריך להבין שקורים פה דברים עצומים, לב מלכים ושרים ביד אדוני.